אז אנחנו חייבים להתחיל עם קבלת הפנים החמה, החברית, הידידותית של אנשי רמת גן לאוהדי ושחקני טייבה. האווירה הייתה חגיגית, יפה מאוד, ילדי רמת גן וילדות מטייבה חילקו פרחים, בלונים לקהל. זה היציע אגב של אוהדי טייבה שם, מעודדים, שרים, הכל, אווירה יפה, נעימה. המשטרה נערכה בכוחות מוגברים. צריך להגיד שזה ביוזמת שני הצדדים, נכון? החגיגה הזאת במגרש. גם הפועל רמת גן, גם טייבה. נכון, במיוחד את רוני אבירי, יושב ראש הפועל רמת גן, שעשה רבות. הניסיון הראשון במשחק, ואנחנו כבר במשחק, זה קרה בדקה ה-15, כאשר הגבהה הזו מגיעה לראשו של קוסטל, הוא נוגח ממש ליד הקורה. הכל מתנהל כשורה, ניסיונות של טייבה ששלטה במשחק, אבל שערים אין. אחר כך ביתה חופשית, ויובל נעים כאן מגביע לתוך הרחבה, וראו את בהג'ת עודה, הוא מכשיל מאחור את לב מטבייב, השופט שורק על הנקודה הלבנה. אין ספק בהג'ת פנדל, נכון? אני לא יודע, יש שופט, הוא פסק שפנדל, מקובל עליי. יובל נעים הוא זה שכובש, אין שריקה, אין הכשלה. ועכשיו חטיפת כדור של לב מטבייב, והוא חולף על פני בהג'ת עודה. האם הייתה כאן הכשלה? השופט החליט שכן. בהג'ת עודה כאן אומר לנו, לא היו דברים מעולם. מה אתה אומר בהג'ת? אני גם פה חושב שזה לא היה פנדל, השופט שרק ולא בצדק. אני חושב שעשיתי החלקה שם, לקחתי את הכדור קודם, ואחרי זה השחקן שלהם פשוט קפץ מעליי ועשה הצגה כאילו שזה פנדל. השופט קנה את זה ושרק, לצערי הרב. שכחנו לציין שאילן חכים הוא העלה את רמת גן ליתרון 2-0. אנחנו עכשיו במחצית השנייה, כאשר אנחנו רואים במבצעים של רועי חדד, מספר 12, הוא מנקה את הרחבה, במקרה זה על פטריסיו סייג, על קו ה-16. שתי הקבוצות מתארגנות, זו לביתה וזו והפועל רמת גן שם עם החומה. אנחנו רואים את יובל נעים עם הכדור. העניינים נמשכו דקות ארוכות, שום דבר לא קורה, דחיפות פה, דחיפות שם, עד שאנחנו רואים את מספר 2 של טייבה. אנחנו מסתכלים, חסן פדאוס, הוא נופל על הדשא, הכוון, אותו אנחנו לא רואים, מניף את הדגל. השופט נחמיאס רץ לעברו להתייעץ על מה הנפת את הדגל. שופט, הכוון שרביט, השופט נחמיאס, השניים מתייעצים, והשופט נחמיאס מוציא את הכרטיס האדום ליובל נעים. ועכשיו יובל נעים רץ לעבר הכוון כדי לברר במה דברים אמורים. ושוב, בגלל הזווית שלנו, זווית הצילום שלנו, קשה לראות מה קרה בין יובל נעים לבין הכוון שרביט. אבל שרביט, ראינו אותו אוחז את אפו, הוא אמר לשופט נחמיאס, יובל נעים פגע בי, נגח לי באף. ביתה חופשית להפועל טייבה 16 מטר מהשער. שחקנים שלהם הצטרפו לחומה, אנחנו עמדנו בחומה, השחקנים שלהם הצטרפו לחומה והתחילו לדחוף את השחקנים שלנו. אנחנו נעמדנו, לפתע השחקן שלהם, בלי שום דבר, ואני מוכן ללכת על זה, גם על זה למכונת אמת. בלי שום סיבה, השחקן שלהם נפל על הקרקע, הכוון הרים את הדגל. אחרי שהכוון הרים את הדגל, השופט רץ אליו, אמר לי, קרא לי והוציא את האדום. הלכתי רצתי לכיוון הכוון ואמרתי לו, על מה אתה מוציא אדום? מה ראית? והתקדמתי אליו ככה. פתאום הוא אמר, תביאו לי מים, ורפיק חאג' יחיא אמר לו, הוא נגח בך, ופתאום הוא הרים את הדגל. זה כל הדבר. ועל זה אני מוכן ללכת למכונת אמת. ומה שעשו פה להפועל רמת גן היום, זה לא היה בכדורגל הישראלי. מאז שהוקם בארץ ישראל, לא היה כזה דבר. קבוצה שמובילה 2-0, השחקן שלה ילך לנגוח בשופט, זה עוד לא שמעתי. נגחת או לא? בחיים, איזה שאלה זאת? אני נגח בשופט בכוון ב-2-0 בבתנו? יש כזה דבר בכדורגל? מה זה פה, הפקרות? לא נגעתי בכוון, רק הלכתי לכיוון שלו ושאלתי טוב על מה הוא הוציא לי אדום, זה הכל. בעקבות הנגיחה בפניו של שרביט, הורה השופט נחמיאס על הפסקת המשחק. אנשי רמת גן ובראשם יושב ראש רוני אבירי מנסים לשכנע אותו לא להפסיק את המשחק, אבל כאן כבר אולי היו דברים מעט מאוחר מדי. חבר הנהלת טייבה, רפיק חאג' יחיא, נכנס למגרש כשהוא, אני לא רוצה להגיד משלהב את הרוחות, אבל הוא, אתם רואים את התנועות לפניכם לעבר קהל אוהדי טייבה. אולי זו הייתה הזדמנות בלתי חוזרת לחאג' יחיא כאן להפוך את הגלגל, ההזדמנות הזו להפוך הפסד לניצחון, מי יודע. ייתכן וכמה דברים כאן מעורבים יחד. רפיק חאג' יחיא נכנס למגרש, הוא טוען שנכנס למגרש
כי הדברים כבר, המשחק נגמר, הסתיים, וזכותו להיכנס למגרש כדי לעודד את אוהדי קבוצתו, ואנחנו רואים את ההתפרעות הזו שרק החלה כאשר השליחו את רפיק חאג' יחיא מתוך המגרש החוצה, הספסלים שעפו, האלימות, המכות, הבקבוקים שנזרקו מצד אל צד בין שחקני רמת גן לשחקני טייבה, בין האוהדים של שתי הקבוצות, כאשר אוהדי טייבה עושים דרכם החוצה מחוץ לאצטדיון בשקט מופתי. אני אחר כך נכנסתי לחדר ההלבשה כדי לשמוע את תגובתו של רפיק חאג' יחיא, מה בדיוק קרה כאשר המהומה בחוץ. התקשורת מלהיטים. אני הלכתי לשלוח את הקהל שלי. זה נורא פשוט. אני עונה לך, אתה רוצה להכניס לי מילים להגיד אתם, עשיתי תנועת וי, הנה, אני עושה היום, אני ברמת גן ניצחתי, זו זכותי אלמנטרית. בקלוז-אפ מול המצלמה זה אסור. אנחנו עם של דפוקים, אנחנו עם של מפסידים, אנחנו עם שזכותנו לנצח. הנה בקלוז-אפ וי, מה יש? אנחנו יש לנו רובים, יש לנו סכינים, אין לנו סכינים. יש לי סכינים, אין סכינים. יש לי כדור ויש לי הנהלה טובה, ויש לי קבוצה, אין לי שום דבר. מה אנחנו עם דפוק? סוג סטייל אנחנו. מה יש? יש לי סכינים, מה יש לי רובים? הלכתי עם תנועת וי. אסור? לא, רגע, תרשה לי רגע אחד. כשאתה שומע היום, יום שלם, מהדורות חדשות אתמול נפתחו עם הנגיחה שלך בפנים של כוון, איך אתה מרגיש עם כל הדברים האלה? אני מרגיש כאילו אני נמצא בתוך חלום רע. אני פותח את כל הרדיו ואני שומע שהמשחק הופסק בדקה ה-70 לאחר שיובל נעים, בלם הפועל רמת גן, נגח בפניו של השופט. של הכוון. של הכוון. אני לא ראיתי כזה דבר. לא ראיתי שנוקחים בכוון ולא קורה לו שום דבר, ואחרי 10 שניות לא קורה לו שום דבר. לא, אני חייב שוב מהר... בקיצור, רק אנחנו צריכים להחזיר, כן. נקודה אחת, אני ראיתי סימן מעין שריטה על אפו של הכוון. עכשיו, הכוון אמר לי שיובל נעים אכן כן נגח בו. יובל נעים אמר לי שהוא לא נגח בו. רבותיי, זה רשומון, אנחנו לא יכולנו, בגלל הזווית הזו שבה נמצאנו, לא יכולנו לראות את רגע הנגיחה, הייתה או לא הייתה.